והוא יכול, יש לו כוח, יש לו מהירות, הוא מנצל את זה, ואת התוצאות אנחנו רואים. אוהד קדוסי גדל במכבי פתח תקווה, שיחק אצל אריאל שיימן במכבי הרצליה. גם תמרי! איזה גול! איזה גול! איזה מלך! 16 שערים לנושא הספרה 16 על גב החולצה שלו, עם שער אדיר שמחזיר את הפועל תל אביב אל המשחק 2-1. שער מארץ השערים, ככה בועטים לשער, וכמה עוצמה במיטה, כמה דיוק, כמה איזה יופי של מיטה. 16 מלאו לנער, כדור מ-16 מטרים.